וידבר אלוהים אל משה. ויאמר אליו, אני אדוני. ואירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל שדי, ושמי אדוני, לא נודעתי להם. דרש רבה אומר על הפסוק הראשון, מדבר אלוקים, הביא את הפסוק בקהלת, כי מה האדם שיבוא אחר המלך את אשר כבר עשוהו. אומר המדרש, מה האדם זה משה רבנו עליו השלום. מה הקשר ומה העניין ולמה זה שייך לפרשה שלנו? התחבטו המפרשים לבאר מה זה מה האדם. שלמה המלך רוצה להגיד המשמעות של דבריו, האמת המילים קצת קשות לפרשם, אבל המשמעות היא מהו האדם שיכול לדבר לפני הקדוש ברוך הוא. מי הוא, מה הוא? יתוש קטן יכול לדבר לפני השם? אז הוא אומר, מה האדם? אדם זה משה רבנו. מה רצה המדרש לומר? אלא, כך כתבו המפרשים בשם הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש כותב, דע, שבתוכנית של הקדוש ברוך הוא הייתה, שהאדם הראשון הוא יהיה האבא של כולנו. זאת אומרת, לא יצטרך להיות אברהם, יצחק, יעקב. אדם הראשון הוא האבא, הוא כולל הכל. ואחר כך הוא היה צריך לקחת אותנו להר סיני, ולתת לנו את התורה מאת השם, ואנחנו לא היינו פה בארץ. איפה היינו? בגן עדן. אם הוא לא היה חותק, כל זה כמובן. אז מה היה פה הארץ? זו באמת שאלה מעניינת. הרבה שנים אני חיפשתי על זה. מצאתי רבי אברהם אזולאי כותב, פה זה היה כמו פארק. גן, איפה מטיילים בזאת חנוכה, עוד מעט ט"ו בשבט הגיע חג האילנות, וכן בחול המועד, איפה הולכים לטייל? פה, בארץ. אבל איפה יושבים כל הזמן? היינו יושבים בגן עדן. ולומדים תורה מפיו של הקדוש ברוך הוא. מתחתנים, מביאים ילדים, אבל אין שטן, אין צר הרע, אין פיגועים, אין ערבים, אין בגץ, אין אף אחד, לא קואליציה, שמואליציה, שום דבר, שקט דממה. ככה היה צריך להיות העולם. האדם הראשון חטא, אז צריך כעת, השלושה אבות, תראה כמה סבלו. עד שבת שעברה למדנו על הסבל של יעקב אבינו. כמה טרח, כמה סבל. אחר כך אבותינו במצרים צריכים ללקט כל הנשמות שהתקלקלו על ידי חטא אדם הראשון, לאסוף אותם. ויבוא משה רבנו, הוא נשמת אדם הראשון. ואיפה למדנו? כך אומר רבי שמעון בר יוחאי אומר את זה. הוא אומר, תראה, משה מם שין ה', נכון? מם ה' ממשה, זה גימטרי האדם, 45. מה? מה? ועליו אמר באיוב, מה שמו ומה שם בנו כי תדע. מה שמו? מ-ה, שין. משה. והשין מה עושה פה? הרי אמרת אדם, אדם מספיק מה? אלא השין זה שלושה אבות. שין יש לה שלושה ראשים, אברהם, יצחק, יעקב. כן אמר, מה האדם שיבוא אחרי המלך את אשר כבר עשוהו? מי זה האדם? זה משה רבנו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה כבר היית בעולם. ואתה באת לתקן את האדם הראשון. זו הסיבה עכשיו שהוא נבחר מכל 60 ריבו ישראל. ונבחר מאברהם, מיצחק, מיעקב, שדווקא הוא יבוא ויוציא אותנו ממצרים, הוא יביא אותנו להר סיני, הוא ילמד אותנו את התורה 40 שנה, והוא סובל על כתפיו את כל הצרות של עם ישראל. תראה, הוא צועב פרשת דברים. איך אעשה לבדי, פרחכם, מסעיכם וריבכם. ככה סבל משה רבנו,
למה? כי הוא האדם הראשון, הוא האבא שלנו. לכן הוא אומר לקדוש ברוך הוא, כי תאמר אליי, שאהו בחקיך, כאשר יישא האומן את היונק, זה מהאדם את אשר כבר עשו. מכאן אומר, מה זה מוסר לנו, מה אנחנו מרוויחים? שאל תתלונן על שום דבר בעולם. כל מה שקורה איתך, מאיפה אתה יודע מי היית בגלגול שעבר, ומה באת לתקן. אין סתם. כל דבר יש לו סיבה. לכן, וידבר אלוהים אל משה, אמר לו, מה אתה? דיבר איתו קשות. עכשיו, מה הקושי פה? אנחנו יודעים שיש הוויה ורחמים. ואם יש אלוקים, זה דין. והגמרא אומרת על הפסוק, בברכות, סוף ברכות, באלוהים אהלל דבר, באדוני אהלל דבר. מה זה הכפל לשון? שואלת הגמרא. בשבעה, אמר דוד, אם אתה מתנהג בשם אלוקים, שזה דין, אני מהלל אותך, אומר הלל. אם אתה מתנהג בשם הוויה, שזה רחמים, גם כן אני מהלל. באלוהים אהלל דבר, באדוני אהלל דבר. אומר אותו דבר גם פה. אלוקים זה שם דין, הוויה זה רחמים. אז ועוד דבר למדנו, ככה הגמרא אמרה, כל מקום שכתוב ויאמר, אמירה רכה. עד תשע, אין תסוף. בסדר? כל מקום שכתוב ויאמר, אמירה רכה. ואיפה שכתוב וידבר, בוא, דיבר איתו קשות. ואיפה יש לנו ראייה? במעמד הר סיני, לפני מעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. ראשי שם במקום מביא דברי הגמרא. אמירה נעימה רך, דבר איתו יפה, לא בצעקות, ככה עם חיוכים וככה ב... זה לבית יעקב, אלו אנשים, הם לא יכולים לשמוע דברים קשים. תמיד צריך לדבר, אני יודע, עם פרחים, עם מתנות, בונבוניירה, ולא יראו פני רקם. אז תביא איתך איזה מגש פיצה הביתה, וכן על זה הדרך. אז זה אמירה רכה, תאמר לבית יעקב. אבל הבנים, הגברים, בום. תצעק, תגיד להם אסור, תחזרו בתשובה, תהיו ככה, תהיו זה, תשמרו שבת, תלמדו תורה, תתעוררו, אל תשנו, וכן על זה הדרך. אז יש וידבר השם, ויש ויומר השם. שהיה אמירה רכה, כתוב ויומר, שהיה אמירה קשה, וידבר. ופה פעמיים, וידבר אלוהים אל משה. למה? בגלל שפה קרה משהו, וכאן צריך להיכנס לסוגיה, ואתם יודעים, תמיד זה קשור עם הפרשה הקודמת. מה היה בסוף הפרשה הקודמת? משה רבנו, עליו השלום, הקדוש ברוך הוא שולח אותו. פעם ראשונה בהיסטוריה, שהקדוש ברוך הוא שולח מישהו לדבר עם מלך. וזה משה. אז הוא היה בטוח שהוא יבוא לפרעו, פרעו יהיה ככה קטן. והתגמד, כי משה רבנו יודע מזה הקדוש ברוך הוא. פתאום מדבר עם פרעו, ופרעו צועק. מי השם אשר שמע בקולו? לא ידעתי את השם, וגם את ישראל לא אשלח. נרפים אתם נרפים, על כן אתם אומרים נלך נזבחה לאדוני, ואתה לך ועבדו, וגם תבן לא ניתן לכם. אתם תעשו תבן. תקחו לשדות לחושש תבן, ותביאו, ומהתבן תעשו מלט, טיט וחומר ובלבנים, ותבנו לנו בתים. אומר זה משה, מדעם. טוב, איפה הקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, מה ברחת לי? עזבת אותי ככה? ברח דודי ודמלך לצבי. הגמרא, מה זה, אפילו שאתה בורח מאיתנו, דמלך לצבי. צבי, תסתכל, הוא בורח, טק, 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 עומד. עוד פעם, עומד, רץ חצי קילומטר, עוד קילומטר, עומד. אתה, הקדוש ברוך הוא, אתה בורח מאיתנו, תעשה עצירה באמצע. תן מבט. והאייל מה עושה? כל רגע מסתכל אחורה. הוא בורח,
הוא רואה חיה, רואה סכנה, הוא רץ, עושה ככה, או לעופר האלים. אחרי אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, בבקשה. פתאום משה רבן רואה שהוא לבדו. אמנם אהרון היה איתו, אבל איפה הקדוש ברוך הוא? אז הוא צריך לצרוק. חוזר, הוא לא יכול לסבול. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, והנה כתוב, אני קורא פסוק כף ב', שלושה פסוקים לפני הפרשה שלנו. וישוב משה אל אדוני ויאמר, אדוני, למה ראות על העם הזה? למה זה שלחתני? פעמיים למה. למה ראות? למה זה? הוא מתלונן. ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך הרע על העם הזה, והצל, לא הצלת את עמך. זה מילים קשות. ואפילו שהוא היה עם ביתן גדול, שזה נוגע לעם ישראל, כאב לו, ולא יכול לשתוק. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ככה אתה מדבר, בסדר. אז תדע מה הסנקציה שאני מפעיל עליך, אתה תראה אשר עשה. מה זה אתה? עכשיו אתה רואה 31 מלאכים, אתה לא תראה. למה, מה הקדוש ברוך הוא נוקם חס ושלום? לא. אלא הסוד של הדבר. אמר לו, תראה, אני חשבתי אותך שאתה תוכל להיות גיבור ולהתגבר על המצב הזה ולדבר בפוליטיקה, דיפלומטיה, יש כל מיני שפות. פתאום אתה מדבר איתי ככה קשות, אז אתה לא מתאים לך לחץ. אתה מרוב שאתה רחמן על עם ישראל, אתה לא יכול לסבול לראות אותם בצער. אז איך אתה תיכנס לארץ ישראל? איך תעשה מלחמות? איך תנהל מערכה צבאית, אופנסיבה, אני יודע מה, טקטיקה מלחמתית וכל מיני שיטות, אתה יודע, במלחמות, איזה שיטות אתה צריך לפעול, לבוא לאויב מקדימה, מאחורה, מכל מיני שיטות, להכניס לו, להשתיל לו שם שטינקים באמצע, אתה לא בשביל זה. אתה רוצה צ'יק צ'ק, אתה רוצה, אתה מדבר, הכל מסתדר. לכן אתה לא מתאים להכניס את ארץ ישראל לארץ ישראל. אתה רק פה, תגמור את השליחות שלך, תנהל אותם במדבר וזהו. אז זה לא שזה עונש, אלא זה עניין של התאמה. כל אחד יש לו התאמה לפי אישיותו ולפי עניינו. כמובן יש בזה עוד סודות ועמוקים, דברים עמוקים מאוד. אבל כאן יש שאלה כעת, מה אמרנו? שהוא הקדוש ברוך הוא רושם לו בפנקס, פעמיים למה? ברוך הבא. לא, יש לך עוד רבע שעה לבוא, למה? הקדמת. עוד רבע שעה. אז הוא אומר לו, למה הראות העם הזה? למה זה שלחתני? הוא אומר, רגע, אני יש לי שאלה, מותר לשאול? כן. פרשת כתיסה, תמשיך את החומש, מה היה שם? קוראים לזה תמיד ביום תענית. יהפכו לססון ושמחה. מה אנחנו אומרים שם, אה? ויחל משה את אדוני למור. ולמר, למה אדוני, חרי אפיך ועמך, אשר הוצאת, נכון? מארץ מצרים, בכוח הגדול ועד חזקה, למה יאמרו מצרים? הנה, למה שם למה, והקדוש ברוך הוא שותק לו. הוא פה אומר למה, פעמיים, ואומר לו, אתה, ככה נדבר איתך קשות, נדבר אלוהים אל משה. למה שמה הקדוש ברוך הוא פתאום רחום, סלח, ואחר כך הוא מזכיר י"ג מידות של רחמים, לא קרה כלום. איפה? הרי הוא גם פה אמר למה, מה ההבדל? למה פה כועס עליו, למה שמה לא? יש הבדל גדול. פה כבר זה קרה, היית אצל פרעה. ואני יודע, ואני אמרתי לך שאני אכביד את ליבו, ולא ביד חזקה, הוא לא יוציא אותם. בסוף אני אאלץ אותו להוציא אותם. אז מה אתה צועק אחרי שכבר היית וחזרת? אז הוא צעק, טוב, שישתה מים המלח. צעק, שישתה את האוקיינוס. אז מה אני אעשה לו? אבל שמה, בעגל, מה רצה הקדוש ברוך הוא לעשות? הרף ממני ואשמידם ואמחה את שמם. הקדוש ברוך הוא מספר לו את התוכנית שהוא עומד לעשות. ואעשה אותך לגוי גדול וכו' וכו' וכו'. מיד עומד משה, את
צריך כעת לעצור את הזעם, את התוכנית הלאה. למה השם יחרה הפכה בעמך? אשר הוצאת מארץ מצרים, מכוח הגדול ביד חזקה. למה יאמרו הגויים? אז צריך תחנונים. הוא מדבר פה בלשון תחנונים. לא תרעומת. כאן זאת הייתה תרעומת על מה שקרה. מה נפקה מינה? זה קרה. לכן, שם אדרבה. שמע אותו הקדוש ברוך הוא. וינחם אדוני על הר העשר דיבר לעשות לעמו. עוד דבר, הוא מדבר אלינו משה ואומר אליו אני אדוני. מה פירוש? אנחנו יודעים שהוא שמו אלוקים או שמו אדנות. רק מה זה השמות? לא שחס לשלום, הוא משתנה. אין שם שינוי. פסוק אומר, אני השם לא שניתי. אפילו שאתה רואה אותו פעמים, כמו בים, היה נדמה להם לישראל כאיש בחור, זקנו שחורה, ועושה מלחמה. אדוני יש מלחמה, אדוני שמו. והנה לא עוברים כמה ימים, מקף א' בניסן, עד חמישה לחודש סיוון, והנה הקדוש ברוך הוא מופיע, הופיע מהר פרן, ואתה מרביבות קודש, ממינו, יש דעת למה יש בידו ספר תורה, והוא מלמד תורה את ישראל. ואיך היה נראה? כזקן, זקנו לבנה. אז יש אצל הקדוש ברוך הוא, כל מיני הופעות בכל מיני אופנים, תלוי לפי האירוע. אז זאת אומרת, זה הכל, וכן יש לו שאלה שמות שאינם נמחקים, וכולם שמות שונים שהוא משתמש בהם. פעם הוא משתמש בשם אל, פעם הוא משתמש בשם אלוקים, פעם בשם הוויה, פעם בשם צבאות, פעם בשם שדי, וכן הלאה, פעם באדנות, כל פעם באיזה שם, פעם באקיה, הוא אומר למשה, אהיה שנחני עליכם. אז אלה הסוד הוא, כך כתב רבנו חיים בן עטר, זה נוגע לכל אחד מאיתנו רבותיי. אנחנו אומרים שמע ישראל, ושם הייחוד האל. מה הייחוד אתה עושה? האור החיים כותב ככה. איך אתה אומר? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אז איך אמרתי בהתחלה? השם אלוקנו, הוויה זה רחמים, ימין. אלוקנו זה דין. אומר, תקשיב ישראל, תבין. מה זה שמע? תבין, הבן ישראל. אתה רואה לפעמים שהשם הוא מתנהג בהוויה ומידת הרחמים, ערך הפיים. פעמים הוא מתנהג אלוקנו, מידת הדין. אל תחשוב שזה שתי הנהגות, שתי רשויות. לא, השם אחד. זה צריך לכוון האדם כל פעם שאומר את פסוק שמע ישראל, שבין כאשר הוא במידת הדין, בין כאשר שהוא מידת הרחמים, הוא אחד. לכן אדם צריך להיות תמיד חזק ואיתן, בוטח בשם. הוא הולך לחתונה, צריך שמה לרקוד, רוקד. לא עליכם, אחרי זה יש איזה, לא עליכם איזה לוויה, או אירוע לא נעים, הולך לשמה, צריך להספיד, סופד. בוכה, עת צפוד ועת רקוד. עת צחוק ויש את השם יצילנו, יש צריך לבכות. כל דבר בזמנו. והקדוש ברוך הוא, יש בה הכל. כל ההנהגות והכל זה הוא. אסור לעשות שמה הבדלים בשום פנים באופן. ולפי זה ביארו, אלוקים זה דין. כמה יוצא שם אלוקים? משה, אתה פה? הוא פה, מוישי? משה נמצא היום? מה גימטריה שם אלוקים, משה? א', ל', ה', י', מ'. כן? בטוח 86, נכון? בן כמה היה משה רבנו שיצאו ממצרים? כמה? 80. איפה אתה יודע? מה? 80 שנה בעומדו בפני פרעה. כתוב בפסוק. הוא משה בן 80 שנה בעומדו לפני פרעה מלך מצרים. ואהרון בן כמה היה?
בן 83 שנים. ומרים בת כמה הייתה? 86. היה הפרש בין כל אחד 3 שנים. שנתיים הנקה ועוד בערך שנה של הריון. נכון? אז מרים כשיצאו ממצרים הייתה 86. כמה זה 86? הם אלוקים. למה קראו לה מרים? כיוון שהשעבוד התחיל למעשה, תלך אחורה עד 210 שנים אחורה. מיום שנפטרו האחים, האחרון שבהם היה לוי. לוי נפטר אחרון. אגב, שאל אותי היום אחד, יוכבת. הוא ראה שכתוב באיזה מקום שיוכבת, האם היא הייתה בפטירת משה או לא. האמת שיש מקום לדיון הזה. כיוון שכך כתב גם רבי אברהם מבן עזרא, גם רבנו משה בר נחמן, יש קינה עתיקת יומין שכתוב בה, הייתה עוד לפני, כתובה לפני רבי אברהם מבן עזרא. כתוב בה שמה שיוכבת מנחמת משה לפני פטירתו, אומרת נחמי אמי, נחם אותה. שהיא חיה 250 שנה, אז היא חיה אחרי פטירתו. ולכן יש פיוט שהיו אומרים אותו, קינה בליל שבעה באדר. תראה בספר תיקון שבעה באדר, בסופו כתוב, צעקה יוכבת בקול מר וקשה, סיני, סיני, איה משה. שאלו להר העברים, שאלו לסיני, ואם שם מדברת איזה קינה נוראה. היא בוכה על משה רבנו שהלך, בן שלה. אז היא האריכה ימים, הייתה 250 שנה. היא הולידה אותו, הייתה בת 130. תוסיף עוד 120, בדיוק 250. אחרי שהוא נפטר, היא הלכה לעולמה. אז היא הייתה, היא הספידה אותו, יוכבת, אמו של משה רבנו. ומה הייתה? כך מובא בספרים. הביאו אותה לטבריה, עד היום הקבר שלה ידוע בטבריה. כשאתה הולך בקריאת שמואל, די. כשאתה הולך בקריאת שמואל למעלה, שב. בטבריה, תלך לכיוון הים, אגב זה נקרא רחוב עבודה, שם כל המוסדות של מפאי של פעם, אתה זוכר את מפאי? שם. בסוף הרחוב הזה, אתה פונה ימינה, אתה רואה למטה את למעלה את צוקי ארבל, למטה את הכנרת, לך שמאלה, קברי האימהות. שם קבורה יוכבת, שם קבורה ציפורה, שם קבורה מרים, מרים בעבר הירדן. כתוב הפסוק, תמות שם מרים, ותיקבר שם, אבל איתה בלהה וזלפה. אלה קבורים, כולם יחד, זה נקרא קבר האימהות. ידוע, עד היום בטבריה, היו הולכים לשם מדי פעם, להתפלל שם. גם הרמב"ן נחמני מזכיר את המקום הזה. הייתה איזו תקופה שהמקום נעלם, אבל ברוך השם, הוא מצוי, לא נעלם ולא נסתר. שם הקבורה יוכבת, הביאו אותה לארץ ישראל, ונקברה שם, על פי הדיבור, אני יודע מאיזה סיבה שלא תהיה. אז אם כן, זה שם אלוקים. מרים, למה קראו לה מרים? מר. מרגע שהיא נולדה, התחיל המרירות הכי קשה של השעבוד 86 שנים האחרונות. ודווקא היא הייתה הכי שמחה. היא אמרה להם, לא, אל תדאגו. היא הייתה נביאה. תראה בשירת הים, ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון. למה אחות אהרון? אחות משה. אבל לפני שנולד משה היא כבר הייתה אחות אהרון. כי היא נולדה ראשונה, אחריה נולד אהרון. אז אחות אהרון. את הטוב בידה. מה זה הטוב? ותיקח מרים הנביאה, הטוב בידה. את הטוב. היה שהיו הבנות והנשים של ישראל בצער, בעלים שלהם עובדים קשה. מה הייתה עושה? כל יום הולכת בכל הבתים והאוהלים שלהם. שרה להם, עוזרת להם, הרי הייתה פועה, שרה לתינוקות, משוררת מיוחדת, אלא אם היו יודעים עליה, היו שמים אותה בכל השטרות החדשות.
להבדיל אלף אלפי הבדלות ממה שהם שמו שם בר מינן, מבדיל בין קודש לחול ובין ישראל לעמים. אז היא הייתה שרה והיה לה טוב, והייתה אומרת להם אנחנו נצא, והם לא היו מאמינות לה. ביום שיצאו וקראו את הים, משה קורא את הים, היא הולכת לוקחת את כל הנשים ואומרת להם, אתם זוכרות? הנה הטוף הזה. ותיקח מרים הנביאה את הטוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה, בתופים במחולות, בקרוב יבוא משיח, אותו דבר, היא גם כן תיקח איתה את הנשים לבד, גברים לבד ונשים לבד. גם אמרו, למה לקחה טוף? הגמרא אומרת, שהיא ראישה עם הטוף שלא ישמע הקול שלה, כי היא אומרת שירה. אז לא יפה שישמעו שירת נשים, אז הטוף היה מסווה את הקול שלה, ואז זה היה מותר. אז אומר, עכשיו הבנת, מדבר אלוקים אל משה, ואומר אליו, אני השם. כי זה מה שאנחנו צריכים לעשות באמירת קריאת שמע, לכוון, שגם השם, גם אלוקנו, זה אחד. ואז אתה הופך מידת הדין למידת הרחמים. זה הסבירו מה שהגמרא אומרת. צדיקים הופכים מידת הדין למידת הרחמים. מה הפירוש? יש לו צרות, יש לו איסורים, יש לו חולאים, מכאובים, עוני, צער, רוטפים אותו. בשבילו זה כמו סוכריות, מתנות, לא אכפת לו. צוחק, שר. אבל אצל הרשע, מידת הרחמים מידת הדין. יש לו קיבל וולבו, פונטיאק. מה יש שם? משה, תזכיר לי איזה רכבים יש. BMW זה ישן נושן, מה נזכרת ממנו? יגואר, או, תגיד, יש רכבים. אז הוא רואה את זה, הוא אוכל את עצמו. חבל לא קניתי אוטו שתי קומות, חבל לא קניתי לימוזינה, חבל לא קניתי כזה, חבל לא זה, חבל לא זה. והוא אוכל את עצמו, אף פעם לא שמח. מידת הרחמים, אצלו זה דין. למה אני ככה? למה אני לא אהיה רוטשילד? למה אני לא אהיה טראמפ? למה אני לא אהיה לי מטוסים? למה אני לא, אני יודע מה? וואו, כל היום, רק אוכל ובולע כל הזמן. אומר הכנסת הגדולה עליו השלום. עכשיו מובן. כתוב בתהילים, אחד דיבר אלוהים, שתיים, זו שמעתי, יפה, יש לי מאזין אחד לפחות. אז אומר, אחד דיבר אלוהים, שתיים זו שמעתי, מה פירוש? הוא אומר, הוא אמר הקדוש ברוך הוא, ודבר אלוקים, אלוקים, אחד דיבר אלוקים. אבל אני שומע פה שתיים, פעמיים, גם דיבור שזה קשה, גם אלוקים שזה דין. אחד דיבר אלוקים, אבל שתיים זו שמעתי. ויאמר אליו, אני השם. מה פירוש אני השם? היה פה, מי שהתבונן בסוגיה של הפרשה הזאת, וגם פרשה שעברה, היה פה איזה משהו, ויכוח עמוק מאוד, בין, אם מותר להגיד כך, בין הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. הרי הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, אני שולח אותך לפרעו, מה הוא אומר? הנה אנוכי הולך אל בני ישראל, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם? הפירוש, זה לא מובן הפסוק. הקדוש ברוך הוא. והרא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל שדי, תגיד להם, שדי שלחני עליכם, השם שלחני עליכם. אבל משה רצה לדעת, איזה הנהגה, הרי אמרנו יש שבע שמות שאינן נמחקים, באיזה הנהגה אתה מציל אותנו ממצרים שאני אדע אם יש אחר כך שעיבוד נוסף או זה סופי הפעם. ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם, מה עונה לו הקדוש ברוך הוא, כל תאמר לבית ישראל, אהיה שלחני עליכם. חוזר ואומר לו, אהיה אשר אהיה, מה זה אהיה? ראשי במקום מבאר ורומז לך, אני הייתי אימם בצרה זו, אני האימם בצרה אחרת. זאת אומרת, זה לא גאולה סופית.
זה גם לא ראשית צמיחת גאולתנו. יעלנה, איזה ראשית, איזה צמיחת. עם אנשים כאלה ועם בגץ כזה, איזה גאולתנו זה. ראשית צמיחת, לא רוצה להגיד מה. אז משה אומר, שלח נבי, את תשלח. מה אם אתה עוד פעם, אתה תעשה גלות, למה שאני אגאל אותם ואלחם ואתאמץ ואוציא ואקים מדינה ואעשה מה שצריך, ואחרי זה עוד פעם יבואו אויבים ויטרפו אותם? תעזוב את זה, המשיח יבוא, תשאיר את זה עד המשיח. ואז הקדוש ברוך הוא משדל אותו ומשדל אותו ומשדל אותו. מה הוא רוצה, משה? הוא רוצה שהשם יתגלה אליו במידת יוד כה וו כה, מידת הרחמים, לא בשם אקיה. מידת הוויה. ואז הוא המשיך, ולכן הגמרא אומרת שבעה ימים. היה ויכוח בין הקדוש ברוך הוא למשה. כל פעם שולח אותו ומדבר אליו, ותראו שם בפסוקים, יש 8 פסוקים שהקדוש ברוך הוא מנהל איתו דו שיח, ומשה לא משתכנע. עד שבסוף, אומר משה אלי, מי אנוכי? כי אלך אל פרעה וכי אוציא, ואומר כי אהיה עמך, וזה לך האות. ויאמר משה, הנה אנוכי בא אל בני ישראל, ואמרו לי מה שמו. עונה לו, ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר עוד אלוהים אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, השם אלוהי אבותיכם, אלוהי אברהם. הוא לא אומר לו, הוויה, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, לך ואספת, פקוד פקדתי, וכולי, ושמעו לקוליך. ועוד פעם, ונתתי את חן העם הזה בעין המצרים. עוד פעם משה רבנו מתחיל, ואז אומר לו, אבי ידך אל חיקך, אבי ידו אל חיקו, ואם לא יאמינו לך, ולא ישמעו לכל האות הראשון. עוד פעם בא משה אומר, ואמר משה אל אדוני בי אדוני, לא יש דברים אנוכי, גם מתמול, גם משלשום, גם מאז דברך אל עבדך, כי חבד פה, חבד לשון, כל פעם הוא טוען טענה חדשה. ואז הוא עונה לו, מי שם פה לאדם? מה קורה? כל הזמן. הגמרא אומרת, 7 ימים יש ויכוח. משה לחץ, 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 ביקש שייתן לו את שם המפורש. מה יש? למה הוא רוצה בזה להרוג את פוטין, אובמה, את כל הארורים, כל הרשעים ששונאים אותנו. אחד אחד. הנה אובמה, אתם זוכרים כמה אני מקלל אותו? אין כבר, לא נשאר ילד אפילו בארגנטינה שלא מכיר שבן ציון מקלל את אובמה. למה? הנה השבוע התגלה, CIA, אמרתכם שאני עובד במתקנים סודיים, אתם לא מאמינים לי. הנה התגלה, 2 רעות עשה הנבל הזה, מה שמו וזכר זכרו. אחד שניסו לחסל את החיזבאללה, כבר לחתוך אותו, לגדוע אותו. והוא היה באמצע המסע ומטל עם האיראנים, עצר את הכל. ה-CIA, ה-FBA, כולם תכננו ואמרו לו, הנה אנחנו תפסנו שלנו חומר על החיזבאללה, לא נתן להם. פעם שנייה, הוא נתן חופש. תראה, אמריקה לא התערבה בכלל בסוריה. מי יש בסוריה כעת? פוטין שם. מטוסים של פוטין שם. האיראנים, הוא הביא את האיראנים והכניס אותם לשם בשביל שיקו בנו. תראה איזה ארור. ארור בן ארור. בן בנו של עמלק זה. והוא תכנן את הכל, והנה זה עוד תיק שאתמול ראש המוסד של ישראל, אתמול אומר את זה בפומבי. נו, מה אתה רוצה יותר מזה? אומר שהוא הכניס את האיראנים כעת במרחק של קילומטר אחד מחיילי צה"ל בגבול הצפוני, והם שם נמצאים. מי הביא אותם? זה אובמה. אז עוד הפעם. אז זה בדיוק מה שמשה רבנו צועק. הוא רוצה את שם המפורש, והוא יטפל בהם. הוא יבוא, יטפל בכל אלה. אז לכן הוא ביקש שם השם. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? וירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב באל שדי, שדיברתי איתם, לא גיליתי להם את שם ההוויה. ושמי השם, הוויה, הרדב"ז כותב, הוויה זה שם המפורש. לכן אסור לנו להזכיר אותו, אפילו באותיות. שאני אומר, יוד כה וו כה.
או אות יוד ואות ה, ואות ו ואות ה. באמצע המילה אות. כך כותב רבנו אריה, אסור לומר, הוגה השם באותיותיו, היה מיתה. והקדוש ברוך הוא גילה אותו למשה רבנו. בשביל, ואז שמי הוויה, לא נודעתי להם. זה היה הוויכוח שמשה רבנו מסרב שבעה ימים. אבל מה אמר לו? זה שמי לעולם, וזה זכרי לדור דור. נכון? כך קראנו שבוע שעבר. מה זה שמי לעולם? אומרת הגמרא, כתוב לעולם חסר וב. תעלים אותו. אסור לגלות שם המפורש. הכהנים בבית המקדש, הזקן שבהם, היה אומר שם הוויה י"ב אותיות, עם מילוי, ואף אחד לא היה שומע. רבי טרפון היה כהן, ככה הוא מספר בגמרא בקידושין. פעם אחת עליתי לדוכן בבית המקדש, והיה כהן, ואני שומע את הכהן איך מזכיר את שם המפורש ביום רגיל, בברכת כהנים. ביום הכיפורים, זה דבר ידוע, היו שומעים אותו 10 פעמים אומר את שם המפורש. והכהנים והעם עומדים בעזרה, מה היה אומר? אנא השם, הוא לא אומר השם כמו שאני אומר א' ד' נוניות, אלא אומר את שם המפורש. חטאתי עוויתי פשעתי לפניך אני ובתי, אנא בשם, שם המפורש, כפר נא. כתכתיב, כי ביום הזה יכפר עליכם, כוח תותכם שני השם, או פעם שם המפורש, 3. ו3 וידויים, 1 וידוי שלו, חטאתי עוויתי, 1, אני, חטאתי עוויתי אני, בני אהרון עם קדושך, וידוי 3, חטאו, עבו, פשעו, לפניך, עמך בית ישראל, אנא בשם כפר נא, אז זה 9. איפה העשירי? השעיר לעזאזל, והוא היה אומר להשם חטאת. זה להשם, היה מכוון, שם המפורש, אומר אותו בפה. וכולם היו נופלים על פניהם. ואומרת הגמרא, חכם אינו נכנס בדברי חברו. זה כבר פעם 3 השבוע רשום בגיליון אצלי. אז, שיגרה על את השכל, ברח לי. אז מה הוא אומר? אז הוא היה, וירושלמי אומר, היו במשך 3 שעות עוד זוכרים את שם השם, רק יוצאים החוצה, פורח. נמחק מהם. מה שמו וזכרו? זה הראש הנוצרים של הפאפות שלהם, כעליהום פיפה. הוא לקח סיכה ביום כיפור, כתב בדם שלו על כף היד, כמו אתם זוכרים את המרגל בענונו? בדיוק, זה גלגול שלו. הוא כתב על היד את שם המפורש, יצא, היה אומר אותו, פרח באוויר. ולכן הם האמינו שהוא אלוהים שלהם. עד היום, כעליהום ועלה ביחד, הוא האלוהים שלהם. וקברו אותו, איזה קברו אותו? סחמטין, תפתח שער הגלגולים, רבנו ארי כותב, שלקחו אותו, זרקו אותו, קברו אותו שם בדרך לצפת, ליד איפה קבר רבי יוסף סרגוסי. הוא אומר שם למעלה יש אילן עץ, אילן זיתים, בעץ השלישי, שם קבור ההוא. טוב שהם לא יודעים איפה זה. גם אם היו יודעים, היו מסכים, והם אומרים פה, והם מתקוטטים כל הזמן. אורתודוקסים, יוונים, יוונים אורתודוקסים, פרוטסטנטים, סרמטים, פטוטה, ופפה, וכל אחד עם השני. זהו. אז זה מה שקרה שם. להבדיל 1,000 הבדלות. אז זו גילה לו שם, או בסוף גילה. אומר עוד דבר, החתם סופר עליו השלום. ראשי אומר, ואירה אל האבות. ממה חידש ראשי? כולם שואלים. מה? לא מובן. הפסוק אומר, והירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל סדאי שמי השם לא נודעתי להם. מה ראשי כותב, הירא אל האבות? אומר החתם סופר, ואני אגיד לך מה ראשי מתכוון. והירא אל האבות, הקדוש ברוך הוא אומר, תראה,
לכל אחד מאיתנו. אתה רוצה שאני אשמע את התפילה שלך? אתה רוצה שאני אקשיב לך? תפנה אליי כמו שאני אבא שלך. איך אדם אם צריך משהו, ויש לו אבא עשיר, אבא בעל יכולת, אבא ראש ממשלה, אבא איש הייטק, אז הכל אבא מסדר לו, נכון? ככה אתה חושב? אם תחשוב כך, אני עוזר לך. אתה יודע למי אני בעירה? אתה יודע למי אני חונה? ואני מטיב איתו, מי שמתנהג איתי כמו אבא. זאת אומרת, בטוב אבא, כך כותב החתם סופר. פירוש שני, אומר והעירה, גאון חידה כותב, אל האבות. מה זה אבות? אבא של ילדים שלומדים תורה, אבל אבא של ילדים שמשחקים כדורסל ולגו וכל מיני קשקושים ושטויות, זה לא נקרא אבא. אז אם אדם בא, רוצה להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, והילדים שלו לעליכם נמצאים בכל מיני מקומות, זו תפילה שלו לא נשמעת. והירא אל האבות, שהוא אבא של ילדים שעוסקים בתורה. לכן תדע, אם אתה רוצה לדעת, אפילו חכם, אם אני רוצה לשמוע ממנו תורה, אם כן זה, או שזה ככה אחד מאלה המרצים, מרצה בכיר, תראה איפה הילדים שלו נמצאים. טוב, שולח את משה, אומר, והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים. מה זה סבלות מצרים? תראה אתכם, מצרים, למה סבלות? בטח סבלות. סבלו, הרי כבר צעקו ולא שמעו למשה מקוצר רוח, מעבודה קשה. אלא אומר, היה מעשה. כותב רבי יעקב מדובנה עליו השלום. מעשה היה פעם אחת מלך אחד, היה לו בן סורר ומורה משוגע לגמרי לחלוטין, מג'נון אל אוול. כל דבר רע זה היה הוא בכנופיה, ראש הכנופיות. וכל פעם המלך קורא לו, מעניש אותו, שם אותו למטה במרתף, סוגר עליו 3 ימים, אחר כך 7 ימים, לא עוזר, מוציא אותו, נהיה יותר גרוע. מה שניסה לייסר אותו, האבא לא הצליח. טוב, מה, תשמע, זה יושב לי פה, יחריב לי את הממלכה. מחר יעשה פה כל מיני פשעים, כל מיני זה, ואני מחוקק חוקים נגד פשע, וזה יושב בתוך הבית שלו ועושה פשעים. קרא ליחידת הבטחה שלו, אמר להם, תקחו אותו, בלילה, איך שהוא ישן, תרים אותו על המיטה, אזיקים, שימו לו חומר הרדמה, קחו אותו לאיזה אי, מרחק של איזה 1,000 קילומטר, ליד האיראנים שם. שיבו אותו באיזה אי, ויגור שם בכפר, יראה צון, יחיה עם כלבים, יחיה עם חתולים, יגדל נחשים, לא יהיה לו ממי לגנוב, לא יהיה לו כלום. ויש שם משטרה חזקה, שם לא עושים, אין חוכמות. יש שריף, ואוי ובוי מי שמזיז את הראש שלו. שם אותו שם. טוב, זה הילד, פתאום רואה את עצמו באיזה אי. מנותק, מה יהיה? טוב, יום, יומיים, אבא, אמא, אין אבא, אין אמא, רק הוא. אומר לו, שמע, קום לעבוד. לא יודע לעבוד, לא רוצה לעבוד, מי אתה? אני לא רוצה, הכניס אותו חביבי בצינוק. זה ישב 24 שעות בצינוק, אז למד שיש פה חביבי משטר, פה זה לא מה שאתה רוצה, אתה עושה. טוב. ועוד יום, ועוד יום, ועוד יום, בסוף הוא בעצמו ביקש. הלך למפקד, אמר, תן לי לעבוד, לעשות משהו. מה אתה רוצה לעשות? תן לי חליל, אני אנגן בו. ואיזה ילקוט אני אתלה עליי, ואני אהיה רועה של הצון. למה אבא שלי רועה של בני אדם, אני רועה על 4. בסדר. נתן לו צון, והוא באמת התחיל להתנהל טוב עם הצון. והיה לוקח אותם כל פעם מקום עוד יותר רחוק, עוד יותר רחוק. פעם עולה איתם על הג'בלות, פעם יורד לבקעות, פעם הולך לאגמים. והיה מבסוט מהם, נהיה חבר טוב. של העגלים, של העיזים, של הכבשים, וכולם.
ואפילו מהעריות הוא לא היה מפחד. לאט לאט התחשל. קיצור, עכשיו שמה 7 שנים. שכח את אבא שלו, שכח את אמא שלו, שכח את הכל. אחרי 7 שנים, אבא אמר, בוא נלך לאי, זה גם תחת הממלכה שלי, נראה מה הם צריכים. וגם אני, זו המטרה, לראות את הילד, מה איתו. הלך. בא השריף של המקום, קישטו את המקום, בלונים צבעוניים ותאורות, מה לא עשו, חילקו שם חינם, ממתקים וכל מיני דברים, וכולי וכולי וכולי, ומילאו את כל המקום, שפע ואוכל ופירות ובשר ומה שרצית היה. הכל זה שבוע לפני שאנשים יראו ככה. יפים ומבסוטים שהמלך יבוא, יראה אנשים מחייכים, לא אנשים חמוצים. טוב, זה הגיע, המלך בקר אותם. הלך לראות את הבן שלו, הוא היה בן שלו עם ילקוט של רועים, ואיזה חליפה, בדלה, יפה, ואיזה כבשים הולכים אחריו, עדר של 3,000 כבשים. משה, אתה יכול להנהיג 3 כבשים? בוא נראה אותך, שגרו אותך, נכון? כן. אז אפילו משטרת התנועה לא תעזור. זה עשה, לקח, טוב, מה עושים הלאה? ואחרי זה המלך חזר לארמון שלו, אמר, תקראו לי את הילד, אני רוצה לדבר איתו. תגיד, מה שלומך? בסדר. ומה המצב שלך? אומר, מצוין. תגיד לי, חסר לך משהו? אתה רוצה שאני אקנה לך משהו, אני אביא לך משהו, אעזור לך במשהו? אומר, לא אבא, אני הכל בסדר, אני פה בסדר. כבר לא הבין שהוא נמצא בגלות, הוא שכח את עצמו, מרוב שנטמע שם. אז אומר לו, אבל אני רוצה שיהיה לי איזה מזכרת, אביא לך איזה. אומר, אבא, אתה יודע מה, הילקוט שאני, זה כבר 7 שנים עליי, הוא בלוי. אולי אתה יכול להביא לי חדש? שמע את זה, אמר האבא, הבן חולה, הבן חולה, הבן חולה. היית מבקש ממני שאני אחזיר אותך לארמון? תגיד לי, אני אחזיר אותך למקומך. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש שמנו כקדם. אומר גם כאן, משה ואהרון שבאו לישראל, מרוב שישראל היו רגילים, וראו שפרעו מכביד עליהם את השעבוד. התחילו לצעוק, יראה השם עליכם וישפוט. אשר יבאשתם את רחנו בעיני פרעו ובני עבדיו. הרי לפני זה ויאמן העם ויקדו וישתחוו. אז תגידו יופי, טוב מאוד שבאתם, משה, אהרון, תתפללו לשם עוד, אנחנו נתפלל, נעשה יום תפילה, נצעק ונגיד תוציא אותנו מהגלות. אבל לא, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח מעבודה קשה. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, זו הבעיה. והוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים. מה זה סבלות? מוכן לסבול, מוכן להמשיך את הגלות. גם אנחנו כעת בגלות הזאת. ותניח לנו במקומנו. אל תעורר את הערבים, אל תעורר את האיראנים. לא רוצים מלחמות, די לנו. אבל חביבי, צריך להביא את המשיח. לא בדרך של מלחמה, אבל תפילה. צריך תיקון מעשים. עכשיו אנחנו בשובבים, אתם יודעים, הלילה זה לשישי. פעם שנייה שובבים השנה, שבוע שני. צריך להתחזק, לתקן את המעשים, לעשות בדק בית, מה צריך לעשות, ואז יבואו 10 מכות על אומות העולם. ומה היה ב10 מכות? 10 מכות, אומר הזוהר, זה כנגד 10 ספירות. הקדוש ברוך הוא שולט בעולם דרך... לא באמצעות, הוא לא צריך אמצעי, הוא ישיר עובד פה, דרך 10 ספירות. ולמה? כי האור שלו כל כך חזק ועצום, שאם הוא יגלה אותו בלי כלים ולבושים, הוא לא נוכל לסבול. זה בפתח אליהו, מה הוא אומר? לבושין תקנטלון, לבושין דמיקסיאן עליהון. ותקראו בתיקונה דה, חסד, דרועה ימינה, גבורה, דרועה סמלה. והוא מונה אותם, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. 10.
אלה העשרה האלה התגלו על ידי משה ואהרון במטה שלו, ונהפכו לגויים למכות. אז תדעו, במה שלנו זה טוב, להם זה רע. והתהפך להם לספירות של טומאה. ומי יקרא אותם? לא הספירות של הקדושה, לא. יש, זה לעומת זה עשה אלוהים. כמו שיש עשר ספירות בקדושה, יש עשר ספירות בסתרה האחרה. אז כך עשה הקדוש ברוך הוא. העשר ספירות של הקדושה היו מהירות, מיד העשר ספירות של הטומאה קיבלו כוח, והיכו אותם עם הילדים שלהם, הבנים שלהם. הרי הוא השר שלהם, הכל כמו שצריך. אומר הרענ"ח עליו השלום, קדש ורחץ, כרפס יחץ. אמנם זה מתאים לליל הסדר, אבל אנחנו נתחיל מעכשיו את ליל הסדר, שיהיה סוף לכל הגויים. אומר קדש, זה כנגד מכת בכורות. איפה ראינו? בבוקר אנחנו לא אומרים, קדש לי כל בכור, פטר כל רחם בבני ישראל. ורחץ, זה מכת דם. כמרה אומרת, למה מכת דם באה להם? לא נתנו לישראל להתקלח. טוב, חוזר מהעבודה. עבדתי, וואלה, עפר, טבן, קש. אומר, לא, קח את הילדים שלי לטייל. מה, ככה עשיתם לישראל? אביא להם דם. לא יוכלו להתרחץ. שבוע שלם לא התרחצו. כל מכה הייתה לפחות שבוע ימים. ובין מכה למכה חודש. לפעמים קצת יותר, לפעמים קצת פחות. 12 חודשים המשיך המכה הזאת. אחר כך כרפס. מה זה כרפס? היה שם, זה ירקות. מה הרס את הירקות שם? הברד. ומה שהשאיר הברד, בא הרבה וחיסל להם את הכל. אז כנגד זה כרפס. הירקות נהרסו. אחר כך יחץ. מה זה יחץ? זה אתה לוקח את המצה, חוצה אותה לשתיים. מכת ערוב. עכשיו מה היה במכת ערוב? זה משהו מדהים. הגמרא אומרת שבדרך כלל, אם אתה תביא אריה עכשיו מהג'ונגל לכאן, הוא לא ירגיש בנוח, הוא יהיה מבוהל. הוא צריך את הסביבה הטבעית שלו. למה? זה ידוע, בג'ונגל כל חיה יש להם טריטוריה. ואוי ואבוי לחיה השנייה שמתקרבת, הנה עד היום הם הולכים שם לזימבבואה, יש להם שם ג'ונגל, ועושים עליהם סרטים, על החיות. יום אחד היה היפופוטם, אתה מכיר את ההיפופוטם? צל את משה, הוא יום חבר שלו. היפופוטם, מה זה, שוקל אולי 50 טון. היה באגם שלו, יום אחד הלוויה הגיעה לידו, תעצבן עליי, היא הייתה רעבה, כנראה חשבה שאולי היא תאכל, יש מה לאכול שם. לקח, פתח את פיו, למה היא נכנסה לטריטוריה שלו? סגר אותה, עשה חבית חבית אל הבריך, חבית חבית אל הבריך, חבית חבית אל הבריך, ועוז לך, העיף אותה קילומטר. אז זה החיות הן מאוד מקפידות על טריטוריה, זה ידוע. גם בעלי חיים, תראה יונות עורבים אצלך בשכונה, אתה לא גר ליד הכנסת, בכנסת יש עורבים. כל עורב יש לו חלון שלו. אוי ואבוי לעורב השני שיבוא, אם ראית אותם מתקוטטים, זה על טריטוריה. נחשים, כולם ככה. אז זה יחץ. באו כל בעלי החיים לשם, וכל בעל חי נתן לו המפקד שלו טריטוריה, זה הטריטוריה שלך, אז חצה את מצרים כולה, חלקים חלקים, פה אריות, פה דובים, פה נמרים, פה זאבים, והיו אוכלים בהם, לא שהם ישבו בשקט. הם עובדים, זה יחץ. אחר כך היה מגיד, הגדה של פסח. מי אמר להם הגדה של פסח במצרים? משה, נראה אותך. מי היה החזן? הצפרדעים. אתה לא ראית צפרדע, קרא, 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 קרא. אתה היית פעם בכינר? לא, הוא לא יודע איפה זה. זה מתחת לאדמה.
שם בכינר יש מגפה של צפרדעים. כאלה קטנים, כל אחד בגודל של, מה אני אגיד לך, פחות מתמר. וכל צעקה, השם ישמור, מסוף העולם ועד סופו. אז הצפרדעים היו מקרקרות שם. היו קוראים להם אגדה של פסח. הלא, הגמרא אומרת שדוד המלך, כשסיים ספר תהילים, היה שמח. וזח דעתו עליו, אפילו שהיה ענוותן גדול, אמר, יש בריאה כמוני בעולם שכתבה 150 שבח הילולים לקדוש ברוך הוא? ככה אמר לעצמו, ולא דיבר בפה, חשב, לא גמר לחשוב, והנה איזה צפרדע אחת מקרקרת לו שמה בכניסה. אמר לו, דוד, דוד, אל תתגאה. אני בכל קרקור משבח את הקדוש ברוך הוא 3,000 שבחים. אז היא, לכן, והגמרא שואלת, למה הביא להם צפרדעים? לא היו מרשים ליהודים להתפלל. מה, אתם לא רוצים להתפלל? היה חרשת אוזניים, החרישו להם את האוזניים. 7 ימים, אתה יודע מה זה? תאר לך מוישה שצועק לך באוזן, קרק, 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 7 ימים רצופים, נו, אתה יכול לסבול? עכשיו שים אטמים, היא נכנסת בתוך האוזן. פותח את הפה, היא נכנסת לו לבטן. הרי ככה אצל פרעה, ככה הגמרא אומרת. ואתה על הצפרדע, הוא הלך לשירותים, בצפרדע נכנסה לו, מאיפה שלא צריכה להיכנס. אתה תבין כבר לבד. מסיינה להסתובב לו במעיים. והוא יושב בישיבת הממשלה, תהיה לך ישיבת קבינט, וגם הם, והם גם כל אחד בא לו איזה 2-3 צפרדעים, כל אחת משפה אחרת, אחת יפנית, אחת טיבטית, אחת אינדונזית. ופתאום הצפרדע של, פרעה מתחילה להשמיע קולות, אז הם עונים לה בחזרה, ופתאום כולה מקהלה. לא הבינו מה הולך. תאר לך מה עשה להם הקדוש ברוך הוא. אוי ואבוי, סרסו אותם, עשו אותם סריסים, סריסים. וכן על זה הדרך. אז זה היה מכת צפרדע, זה הגדה של פסח. את פה תבין כמה בליל הסדר צריך לשבת. אוווה, שם יזכנו. נוכל לשבת כל הלילה, עם השיח תתקנו. אז מגיד, אחר כך רוחצה. מה זה רוחצה? מקלחת, נכון? אז זה היה, קיבלו מכת שחין, לא יכלו לעשות מקלחת. מי שיש לו שחין, זה יוצא מוגלה, בר מינן, אסור. צריך לשים תחבושות, לשים כל מיני משחות, השם ישמור. אחר כך מוציא מצה. מצה, צריך להיזהר, לעשות אותה מהר. אומר, זה מכת קינים. הקינה היא חיה 3 ימים. איך שהיא מטילה ביצים, תחסל אותה. אם לא חיסלת, אוי ובוי. יבואו 50 מיליון קינים. זה המצה, צריך זריזות כדי לעשות אותה, כנגד זה. אחר כך מרור. מרור במטרי המוות, זה בא להם דבר. דבר זה מחלה מדבקת, חיידקים. הרגו אותם. חיידק הטורף. הוא בא ממצרים. אחר כך צפון ברך, צפון ברך, הלל נחצה. צפון ברך, צפון, הסתתרו. מתי? זה חושך. לא יכלו, לא קמו איש מתחתיו, לא זזו, אפילו 3 ימים. זה פרשה הבאה עלינו לתורה. הלל זה קריאת ים סוף. מה עשו בים סוף? היו אומרים הלל. אז אמרו הלל, זה, כל זה עשה בהם הקדוש ברוך הוא, נקמות, נקמות, נקמות. אומר המגיד מדובנה, היה איש אחד עשיר גדול, תמיד חכם בעירו. השיר הזה, עד גיל 50 עד שנולד לו בן, כמה תפילות, כמה סגולות, כמה רפואות, כמה זה, נולד הבן הזה. הגיע הבן הזה לגיל 18, עשיר בן כמה? 68. בן חי לחופה. מצא לו קלה. קנה לו בית, בנה לו בית, כמה קומות.
ואמר שבע ברכות עליי, בבית של החתן. אבל איך נעשה? אני מכיר הרבה אנשים. כל לילה אני אעשה שבע ברכות למישהו אחר. קרא למשרתים שלו, אמר לילה ראשונה, כל העניים של העיר, תביא אותם לכאן. יאכלו, ישתו, כל מה שיבקשו. איזה אוכל בעולם, הביא שפים. 36 שפים. מה שהם רוצים, תבשל להם. משקאות, כל סוגי המשקאות והמעדנים, תן להם. טוב, תן אותם לו. ישבו, אכלו, סמכו עד הבוקר. אמר לו, מחר את מי אני מזמין? אמר, את כל הסוחרים. אנשי המסחר, הכלכלה, על המחיה ועל הכלכלה. הביא אותם. יום שלישי, אמר לו, כל הרבנים, התלמידי החכמים והבני ישיבות. בני ישיבות, במקום שילכו להפגין שם, וישפכו עליהם בואש, בואש, אני יודע מה, יבואו אליי. שבו, אכלו, שתו. יום רביעי, אומר לו מי? אומר, עכשיו כל בני המשפחות, בשני הצדדים. כל הנכדים, הנינים, הבני דודים, הגיסים של כל המשפחות, יבואו. הביא אותם. יום חמישי, אמר לו מי? אמר לו כל בעלי המלאכה, סנדלרים, חייטים, נפחים, פחחים, נגרים, כל בעלי המלאכות, יבואו כולם, הביא אותם. יום עשירי, שישי, מה עושים? אמר לו כל העגלונים והערבנצ'ים, אתה יודע מה זה ערבנצ'י? נהגי מוניות, נהגי אוטובוסים, אוטובוסים פרטיים, אלה, איך קוראים להם האוטובוסים הזעירים האלה? מיניבוס. איך? מיניבוס. כל אלה תביאו את כולם. טוב, יאללה. יום השביעי, כל ארגוני המתנדבים. זקה, הצולה, יש הצולה, זקה, יש הצולה מדע, יש בזה כמה תת ארגונים. כל ארגוני ההתנדבות למיניהם, תביאו אותם. והיו שומרים. עכשיו מה קורה? ביום הראשון היה עניים, נכון? ביום השלישי היה תלמיד החכמים. היה אחד, תלמיד חכם, הוא היה ביום ראשון, פתאום הוא בא ביום שלישי. אומר לו, הלו, אתה של יום שלישי, אתה יום ראשון היית פה. אומר, כן, יום ראשון אני הייתי בקריטריון של העניים. היום אני בקריטריון של התלמידי החכמים, בני תורה, אני בן תורה, הוא גם בן תורה וגם אני, נכון? לא ככה אמר, ויהיו עניים בני ביתך, יזל מים מדליו. הלך לבעל הבית, אמר לו, הוא צודק. עכשיו יום רביעי בא בן משפחה, הוא כבר היה לפני כן, הוא היה עני מסכן, הוא היה בעניים גם כן. פתאום הוא בא, אמר לו, מה אתה עושה? ואני הייתי גם, אז היה קריטריון אחר וכן. אחר כך בא הוא, שהיה תמיד חכם אתמול, פתאום בא גם היום. אמר לו, אני משפחה גם. אתמול באתי בתור תמיד חכם, היום אני בא בתור משפחה. אומר, זה עכשיו מתרץ, אתה תקרא את המכות בתהילים, זה לא לפי סדר. בפרשה שלנו, אתה רואה דם, אגר צפרדע, הכנים, דסך, עדש באחד. ועוד כל מכה ומכה, וואה, 50 מכות היה בה. צבע חשוב, ומה יהיה כעת שיבוא הקדוש ברוך הוא לשפוט אותם? פי 50 ממה שהיה במצרים. לך תעשה חשבון כמה כבר, איזה מכות יביא עליהם על אומות העולם. וואו, וואו, וואו. לא יעזור להם לא מיגון ולא זה, שום דבר בעולם. אז אומר, אמר ויבוא ערוב, קינים בכל גבולם, לא מסתדר. מה זה ערוב? פתאום בקינים, אמר לקינים, הלו, אתה היית בהתחלה, דם, צפרדע, קינים. ערוב זה מספר 4, אתה מספר 3, מה אתה בא עוד פעם? אומר, לא, אז אני באתי בתור קינה. עכשיו באתי בתור ערוב, ערוב זה כל הבעלי חיים, זה כולל חיידקים, גם מיקרובים. אותו הדבר הרבה, הגיע הרבה. ולק, אתה היית כבר, בערוב. אומר, אז הייתי ערוב. הפעם זה ספציפי,
הזמנה מיוחדת יש, תסתכל בהזמנה, הנה יש לו כרטיס, תלוי עליו, על החליפה שלו, סמוקינג. ושמע, זה הרבה. וכן על זה הדרך. מעשה מובן, אמר ויבוא ערוב, כנים בכל גבולם. ואחרי זה אמר, אלוהים משיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות. מה זה בכושרות? גמרא אומרת, כמה קשה זיווגו של אדם. בערב ילין בכי ולבוקר הנה. אתה שומע זוג צועקים בלילה, איזה צעקות. אני אביא לך משטרה, אז אני אראה לך פשוט את זה. מה אתה... והיא לוקחת את ה... היא המכה והיא צועקת. היא השטן, היא היצרה, היא הכל. לוקחת איזה מחבת ככה קרמת. תנת לו בראש עוד רוב. ביי, מה אתה מכה אותי? היא מכה והיא צועקת לו ואתה מכה אותי. בוכים, צעקות, יללות. פתאום השכנים לא יודעים מה לעשות. מין משטרה, נזמין זה. בבוקר קבים. רואים אותם איזה יופי מלובשים. ועם התכשיטים עליה. ואיזה תסרוקת ואיזה קשקושים. ואומרת לו, כן, חמוד שלי. מתי אנחנו נאכל היום במסעדה? באיזה זה? מה נזמין לך? ויוצאים, היא נוסעת ברכב שלה, והוא נוסע ברכב שלו. מה זה? אומרת הגמרא, אומרת את זה. בערב ילין בכי, ולבוקר רינה. בכושרות בכי ושירות. בכושרות, פשט, זה אזיקים. והוא אזיק באזיקים. זה שיש לו אישה, הוא בבית סוהר. הוא לא יכול לעשות מה הוא רוצה. רק הוא זז, איפה עשית? מה עשית? עם מי דיברת? מה קשקשת שם? מה זה? לכן זה הדרך. אומר בכושרות, דל פסח, המצרים היו בוכים. צעקה גדולה במצרים. בישראל שרים, שרו מלך גואל ומושיע, ויחיד נורא נפש כל חי בידו. הוא לא מכיר את השיר. כן, כן, כן. כן. אומר ישראל היו שרים. עכשיו, שאלה קטנה לליל שבת, משה. אם תדע... לא, אני כבר, יש לי כמה אלפי דולרים מקודם, שאתה חייב לי. אבל אני מוותר עליהם, ויתרתי עליהם. עכשיו הפעם, אנחנו נעלה את זה לחמש, בסדר? איזה מילה הכי ארוכה בספר תורה יש? מה הוא אמר? אין מילה כזאת, לא. בספר תורה של הפרשה הזאת, המילה הכי ארוכה ובמשארותיך. יש שם 10 אותיות. וב, אני עושה אותן זוגיות, ובמשארותיך. ומשארותיך. אז זה 10 אותיות. למה 10 אותיות? אומר המדרש, המילה הכי ארוכה, להורות על שישראל שומרים 10 הדיברות. לא כמו אלה הבגץ, אלה לא יודע אם הם ישראל. שהם מחללים שבת ואומרים לחלל שבת ואומרים עוד כל מיני דברים אחרים, הכותל הרפורמי, הם רפורמו מפה, רפורמים הם. בקיצור, אומר 10 אותיות יש. מה זה, למה זה 10? אומר זה כנגד 10 מאמרות שבהם נברא העולם, כנגדם 10 הדיברות קיבלנו על ידי שנשמור את התורה. הקדוש ברוך הוא שומר עלינו וישמור אותנו לנצח נצחים. חזקו ואימצו ויהיה השם עמכם. ידידיה אוסף צדקה לתלמידי חכמים עניים. רבי חנניה, אנחנו מכוונים עטרה על כל מי שנדר נדרים. חבוד, נו. הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה אליהם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ מה צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתגדל שמי רבה.
ועל מה דברך קירותי וימליך מלכותי ועצמך פורקני ויקרא משיחי.